ברוך השם שהיינו בארצות הברית, זה פעם אחרונה שלפני זה, היינו לפני 5 שנים, אז יש שינוי מאוד גדול שם, הרבה התעוררות להתקרב לרבנו. אז באחד השיחות אמרתי להם, אתם יודעים, אני מתחיל להרגיש פה כמו בחולון. הסיבה שיש פה התחזקות אמיתית. אז ניו יורק, הערת חולון מתחילה להעיר גם בניו יורק. שם זה לא פשוט להתחזק, אבל ברוך השם, רבנו מתחיל לכבוש גם את ניו יורק. בעזרת השם, אחרי כמה חודשים למדנו, לפני כמה חודשים למדנו את הסיפור מעשה משיבת הקפצנים, הפסקנו באמצע לעניין ראש השנה, אז בעזרת השם נחזור עכשיו אל הסיפור, המעשה משיבת הקפצנים, נזכיר בקצרה את הסיפור שהיה חתונה של הזוג, של הבן והבת שגדלו ביחד, ועכשיו הם כבר חתן וקלה, בעל ואישה, וכל יום בזמן השבע ברכות שלהם מגיע הקפצן שהם פגשו אותו לפני הרבה שנים ושהם היו קטנים ביער, ואז בכל יום של החתונה הם מתגעגעים לאחד הקפצנים, והקפצן שאליו הם מתגעגעים הוא בא, והקפצן מגיע אליהם אל החתונה ומספר להם סיפור. והסיפור של הקפצן זה כמו שקצת דיברנו בעבר, שכל הסיפורי מעשיות זה תורות מאוד עמוקות וחוכמות נפלאות מאוד שרבנו הלביש אותם בתוך דרך של סיפור כדי להוריד את זה לכל אחד, לכל אחד מאיתנו. ובכל יום בא קפצן ומספר את הסיפור שלו. ורבנו אמר על הסיפורים האלה של הקפצנים, אם לא באתי לעולם רק לספר לכם את הסיפורים האלה של הקפצנים, גם כן זה היה חידוש גדול. על מדוע? מכיוון שכל התורות של רבנו וכל החידושים והגילויים שרבנו גילה, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה, המעשה משיבת הקפצנים. ועכשיו אנחנו התחלנו לפני כמה חודשים, נתחיל מההתחלה את הסיפור של הקפצן הרביעי. כי יש הקפצן הראשון, הוא נקרא הקפצן העיוור, השני זה החרש, השלישי זה עקבת פה, והרביעי שבו אנחנו עכשיו עוסקים זה הקפצן בעל הצוואר עקום. ורבנו מספר, והיו מתגעגעים, ביום הרביעי של השבע ברכות, היו מתגעגעים אחרי הקפצן בעל הצוואר עקום. ובתוך כך, והנה הוא בא, ואמר הנני, הנה באתי אליכם, באתי אליכם אל החתונה. ובהתחלה, ברכתי אתכם שתהיו כמוני. ועתה אני נותן לכם את זה במתנה, במתנה גמורה שאתם תהיו כמוני. ואתם סוברים שיש לי צוואר עקום. אבל אין צווארי עקום כלל. אדרבה, יש לי צוואר שווה מאוד, צוואר יפה מאוד. רק שיש אבלי עולם, ואני איני רוצה להוציא שום אבל ורוח באבלי העולם, ועל כן נראה שהוא בעל צוואר עקום. אבל באמת יש לי צוואר יפה מאוד, צוואר נפלא מאוד, כי יש לי קול נפלא מאוד. וכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, כולם אני יכול להוציאם בקולי, כי יש לי צוואר וקול נפלא מאוד, ויש לי הסכמה על זאת מאותה המדינה. עד כאן זה התחלת הסיפור של הקפצן בעל הצוואר עקום. כפי שכבר אמרנו בעבר, כל מילה ונושא ועניין בסיפורי מעשיות, יש בזה תורות מאוד מאוד עמוקות. נתחיל לראות הסיפור של הקפצן בעל הצוואר עקום. כשרבנו מספר על הקפצן, אז הוא אומר שאיך הוא הגיע אליהם, כל החתונה הייתה בבור. הבור היה מכוסה בקנים אפר וזבל. אי אפשר היה להגיע לשם. ורבנו אומר, ובשעה שהם נזכרו בו והתגעגעו, בתוך כך בא אליהם. וכמו שכבר קצת דיברנו על זה בעבר, רבנו רומז פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בדרך הזאת הוא רומז לנו על עניין מאוד עמוק. רבנו הארי הקדוש כותב בספר שער הגלגולים, שבדורות שלנו, בדורות האחרונים, מרוב העומק הגלות שאנחנו נמצאים בה, ועיקר הגלות שלנו היום זה גלות הנפש. מה הכוונה גלות הנפש? האדם לא טוב לו. בחיצוניות יכול להיות שיש לאדם את כל מה שהוא צריך. אם אנחנו נסתכל על הדור שלנו מבחינה גשמית, ביחס לדורות קודמים, באמת אנחנו במצב מאוד מאוד טוב ביחס לדורות קודמים. לא, ברוך השם, גם שיש קשיים כלכליים, קשיים כלכליים של עכשיו, זה לא קשיים כלכליים של
לפני 50-60 שנה, וכל שכן קצת אחורנית. היום, מה זה קושי כלכלי? שהבעל אומר לאשתו, השבת הזאת אנחנו אוכלים 9 סלטים, מקלום 15 סלטים. אז זה נקרא קושי כלכלי. יש אנשים היום שבמשבר, שירדו ב-15 סלטים ל-9 סלטים. כך זה המציאות שלנו היום. לכן, כבר רבנו ארי כותב, ורבי נתן מזכיר את זה בהרבה מקומות בליקוטי הלכות, שעיקר הגלות זה גלות הנפש. לאדם, בדרך כלל, לא חסר לו מה שהוא צריך, אבל לנפש חסר הרבה מאוד. אנחנו רואים הרבה מאוד מצוקות של הנפש. בדרך כלל, המצוקות נפש מתחלקים לשלושה חלקים, וכל אחד יש לו איזשהו חלק בזה, יותר, פחות. החלק הראשון זה שאדם יש לו פחדים וחרדות, הדבר השני זה עצבויות ודיכאונות וכל מיני ייאוש, והדבר השלישי, החלק השלישי זה כעסים והקפדות. כשהנפש נמצאת בגלות, אז האדם מטייל בין השלושה הדברים האלה. פעם הוא בחרדות, פעם הוא כועס, פעם הוא עצוב, איכשהו זה עובר במקומות האלה. ובמצבים האלה, אומר רבנו אריה הקדוש, כשהנפש יורדת לגלות, מאוד מאוד קשה לאדם להתעורר על דברים רוחניים. עד שהוא יתעורר על דברים רוחניים, הוא עוד מחפש את עצמו. הוא עם עצמו לא מסתדר. אז איך עכשיו הוא יתחיל לחשוב על דברים רוחניים? לכן רבנו אריה כותב בשאר הגלגולים, שבאמת האדם לא יכול לחזור בתשובה. בדורות שלנו, האדם לא יכול לחזור בתשובה. אבל ודאי שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, וכן נותן את הדרכים, שגם שייכים אלינו. מסביר רבנו אריה הקדוש, שעיקר הכוח של האדם לחזור בתשובה, זה על ידי שנשמה של צדיק מאירה בו. זה מה שנקרא בקבלה סוד העיבור. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא רואים את זה, לא מבינים את זה. אבל סימן לדבר יש. מה הסימן? שאנחנו רואים על עצמנו, על אחרים, שפתאום אדם מתעורר. אדם מתעורר בתשובה, פתאום יש לו רצונות, פתאום הוא מקבל איזה כוחות חדשים, כוחות נפשיים, כוחות רוחניים חדשים. וזה השאלה, מאיפה זה בא? איך פתאום, וברוך השם, שאנחנו רואים את זה היום הרבה מאוד, רואים את הדבר הזה, שאדם משום מקום, בלי, לא מובן בכלל, הוא לא נמצא בגלות, הוא נמצא בכאלה בורות עמוקים שאי אפשר לתאר, ובכל אופן, פתאום למקום שבו הוא נמצא, מאיר איזה אור, ובכוח ההערה הזאת, האדם פתאום יוצא מהמקומות שלו. יוצא מהמקומות שלו, ואנחנו רואים שלפעמים, ביחסית בזמן קצר מאוד, אדם משנה את כל הדרכי החיים שלו. זה לא פשוט שזה קורה כזה דבר. שקורה כזה דבר, זה צריך לדעת שזה זה סייעתא דשמיא מאוד גדולה, לא פשוט. כל אחד מאיתנו יודע שתוקף אותנו בלבולים, תאוות, כל מיני שיגונות של העולם הזה, מאוד מאוד קשה לצאת מהמקומות האלה. זה מאוד מאוד לא פשוט. ובכל אופן אנחנו רואים שזה כן קורה, הדבר הזה. אנחנו לא יודעים איך שזה קורה. אז הרבנו ארי מסביר לנו, זה נקרא נשמה של צדיק שבא ומירה לאדם. פתאום האדם עד הרגע הזה חי בשיא ההסתרה, לא ב-50 שערי תומה, ב-50,000 שערי תומה. ופתאום, מהמקום הזה, הוא קם בבוקר, קיבל נשמה חדשה. אף אחד לא מבין את זה. מה פתאום? בהתחלה בכלל חושבים, אולי הוא בבעיה נפשית, מה פתאום אתה בכלל רוצה להתחזק ברוחניות? מה קרה? איפה היית עד היום? הכל היה בסדר אצלך. אתה טיילת בכל ה-50,000 שערי תומה, והיית אורח חשוב פה. מה קרה פתאום שאתה רוצה את הקדוש ברוך הוא? אז יש כאלה שחושבים שאולי זה בעיה נפשית, או שולחים אותו לפסיכולוג. פגשתי בחור בן 20, בניו יורק, אומר לי, אני בגיל 12 כבר לא היה מועדון בניו יורק שלא הכרתי. אמרתי לו, מה קרה? אומר, בגיל 18 הכל התהפך. זה ניסים הדבר הזה, לעבור ממצב כזה. לכן, הוא מסביר רבנו ארי הקדוש, איך זה קורה, איך קורה כזה דבר, אומר רבנו ארי, זה נשמה של צדיק שבא ומאירה לאדם. ומכוח ההערה הזאת, פתאום אנחנו מקבלים את הכוח הנפשי, כוח רוחני, לעשות שינויים בחיים שלנו. לכן, זה מה שרבנו רומז, והיו מתגעגעים אחרי הקפצן, ובתוך כך הוא בא ואמר והנני. אז פה רבנו מרמז לנו על עוד יסוד. הוא אומר, ברגע שאדם כוסף, רוצה להידבק בצדיקים, הוא מרגיש, ובפרט שזוכה האדם להרגיש אהבה וקשר לצדיק, אז זה כלל גדול מאוד. הצדיק מיד בא ומאיר לו, מיד מסייע לו.
לכן רבנו אומר, ובתוך כך שהיו מתגעגעים, אמרה, בתוך כך הוא בא, מתוך הגעגועים שלהם הוא הגיע. ועל ידי זה אנחנו מושכים את ההערה. כמו שהזכרנו בעבר, יש שיחה, באותו ספר שדיברנו, שר הגלגולים, שרבנו הרי קדוש אומר לרבנו חיים ויטל, שהיה גדול התלמידים שלו כידוע, אז אומר לו, ודע שכל ההשגות שהשגת, ועתיד אתה להשיג, זה מחמת שאתה דבק בי באהבה, ונשמתי מהירה לך את כל זה. זה ברגע שזוכים להתחבר ולהתקשר עם הצדיקים, הנשמה של הצדיקים מיד באה ומסייעת לנו, מיד היא באה ועוזרת לנו, וזה רבנו הרי קדוש כותב, שזה עיקר התשובה והכוח לעשות שינויים בחיים, זה בא מהמקום הזה, מהשורש הזה. לכן אנחנו באמת, באמת לאמיתה, אדם בכוח עצמו לא יכול לעשות שינויים. לכן גם חז"ל גילו לנו את זה. אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו יכולים לרצות. שאנחנו רוצים וכוספים אל האמת, אל הטוב. אנחנו אפילו הרבה פעמים לא יודעים מה האמת והטוב, אבל אנחנו רוצים וכוספים אל זה, משמיים מסיים לאדם. ועל זה חז"ל אמרו, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. לא בדרך שאדם הולך מוליכים אותו, אלא בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. כי הרצון של האדם זה כוח מאוד מאוד גדול. זה כתוב בספרי הקבלה, שכמה שאדם יהודי ירד, וגם ירד חלילה לא לשאול תחתיות, מתחת לשאול תחתיות. אז הכתוב, רבנו הרי הקדוש אומר שם, זה חידוש גדול מאוד מה שאומר, אומר, נקודת הרצון לעולם לא תלך לאיבוד אצל האדם היהודי. אפשר להחשיך את הנקודה, אבל היא לא הולכת לאיבוד. אדם יכול לאבד את הכל. את כל הנקודות של היהדות הוא יכול לאבד. להתנהג לגמרי כמו האדם הכי נורא בעולם. אבל לעולם יישאר בתוכו הנקודה של הרצון. וברגע שהרצון הזה מתחיל להאיר, בכוח הרצון הזה, אדם יכול לעשות את כל השינויים בעולם. אין, בכוחות נפש האדם, אין שום כוח יותר גדול מכוח הרצון. זה הדבר החזק ביותר. לכן גם רבנו אריה הקדוש כותב, בתחילת הספר הגדול שלו, שיקרא עץ חיים, אז בתחילת הספר הוא מתאר את, כיצד הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז הוא אומר את הלשון הזאת, כשעלה ברצונו לברוא את העולם, אז התחיל לעשות את כל התהליך. מה הפעולה הראשונה שאנחנו מזהים אצל הקדוש ברוך הוא בסיפור בריאת העולם? כשעלה ברצונו. הרצון של הקדוש ברוך הוא, מכאן זה מתחיל הכל. מסבירים תלמידי רבנו הרי, כמו שראינו בבריאת העולם, שהכל מתחיל מהרצון, כך זה גם אצל האדם עצמו. הכל מתחיל מהרצון של האדם. לכן, זה טוב לעשות מדי פעם בפעם, במשך היום. אדם יגיד, אני רוצה את האמת, אני רוצה את הטוב. לא משנה כרגע איפה האדם נמצא. עצם העובדה שאדם אומר את הדיבורים האלה, לא רואים את זה בעיניים, אבל זה כבר פועל פעולה גדולה מאוד. זה כבר מוליך אותנו. רק, אבינת המסביר, רק מה היצר רע יכול לעשות כנגד הרצון? הוא רק יכול להסתיר מהאדם את מעלת הרצון. לתת לאדם המחשבות, הרגשות, מה עשית? אתה רצית את האמת. הנה, רצית את האמת ואתה נשאר בשטויות שלך. נו, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אומר אבינתם, וזה לא נכון. עכשיו פעלת את הפעולה. רק מה? אתה עוד לא רואה את הפעולה. אתה עוד לא רואה את התוצאות. עוד מעט אתה תראה את זה. אם אדם יהיה חזק ועקשן ברצונות, אז הוא יראה את זה. לכן הוא אומר שזה הסוד שבאו אליהם הקפצנים, שהיו כוספים ומתגעגעים, שיש כיסופים ורצונות אצל האדם, מיד הכל מתחיל להשתנות. ומגיע אליהם הקפצן ואומר להם, בהתחלה שפגשתי אתכם, הייתם ילדים קטנים ביער, ברכתי אתכם שתהיו כמוני. עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. יש פה, אם נדייק בלשון של רבנו, אז רבנו מדגיש שהקפצן אומר כך, בפעם הראשונה ברכתי אתכם שתהיו כמוני. ועכשיו שאתם כבר גדולים, עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. כשאמרנו שכל מילה, כל מושג שרבנו אומר, זה צריך לדעת, יש בזה כוונות מאוד עמוקות שרבנו מתכוון ללמד אותנו דברים במילים, במושגים. ורבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. בהתחלה הוא ברך אותם. עכשיו זה כבר מדרגה אחרת לגמרי. עכשיו הוא נותן להם את זה במתנה גמורה. מה זה הנקודה הזאת? מה ההבדל בין ברכה לבין מתנה? שהקפצן אומר, בהתחלה זה היה ברכה, עכשיו זה מתנה. רבנו מסביר, מרמז לנו פה,
על נקודה מאוד עמוקה, על יסוד מאוד גדול. כשאנחנו מתחילים להתקרב אל האמת, מתחילים לחזור בתשובה, להתקרב לצדיק, ללמוד תורה, להתחזק באמונה, ביראת שמיים, כל מה שאנחנו בתקופות הראשונות, זה הכל זה נקרא רק בגדר של ברכה, מה שקנינו לעצמנו, מה שזכינו להשיג, זה עדיין לא בגדר של קניין שלם בתוכנו. זה רק בגדר, זה נקרא רק בגדר חיצוני, זה עדיין לא פנימי. החיצוני הוא גם מאוד חשוב, ואי אפשר להגיע למדרגה של הפנימיות, בלי המדרגה של החיצוניות. אבל אדם צריך לדעת, שאם כל מה, שיכול להיות שיש לו עכשיו התעוררות מאוד גדולה, והוא מרגיש שעכשיו כל מה שהוא רוצה זה רק להיות צדיק הכי גדול בעולם, לפחות רבי שמעון בר יוחאי, אם לא משה רבנו, הוא לא רוצה פחות מזה. זה טוב, זה דבר גדול מאוד להרגיש את זה, אבל בד בבד אדם צריך לדעת, אתה עוד לא רבי שמעון בר יוחאי. אתה רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, זה גדול. אבל תדע לך, להיות רבי שמעון בר יוחאי, אתה צריך עוד הרבה הרבה לעבור, הרבה לעבור. וזה מה שרבנו אומר. בהתחלה, כל דבר ודבר שבקדושה, בתורה, באמונה, ביראת שמיים, בהתקרבות לצדיק, האדם קונה את זה בגדר של מדרגה חיצונית. לוקח הרבה מאוד שנים והרבה מאוד ניסיונות וקשיים והתמודדויות, עד שהאדם זוכה לקנות את זה בגדר פנימי שרבנו קורא לזה מתנה. שאז זה נקרא כבר קניין שלם אצל האדם. אבל הרבה פעמים המהלך הזה הוא מטעה אותנו. מדוע הוא מטעה אותנו? שאדם מרגיש, ברוך השם, כבר חצי שנה אני קם בנץ ולומד, ואני מרגיש יראת שמיים, מרגיש אמונה, לא כעסתי על אף אחד כל החצי שנה הזאת, כמעט לא היה לי גם תאוות כל החצי שנה הזאת. חצי שנה זה הרבה זמן. בדרך כלל אנחנו מצד עצמנו, אחרי 3-4 ימים של כאלה ימים טובים, אנחנו אומרים זהו, נכון, היה היסטוריה שהיה לנו יצרה, אתה יודע, לפני דורות היה לנו יצרה, אבל עכשיו אנחנו, זהו, זה היה ונעלם, זה כבר לא קיים יותר. אחרי שעובר החצי שנה הזאת, זה יכול להיות חצי שנה, זה יכול להיות חודש, זה יכול להיות שבוע, זה יכול להיות שעתיים. זה תלוי איך שהקדוש ברוך הוא מדליק את האדם. פתאום האדם מרגיש, הכל חוזר, הכל עובר עליו, פתאום הוא אומר, והוא יכול מחפר אבון. לפני שהתקרבתי לא הייתי במצב כזה. פתאום הניסיונות, התאוות שלי, זה מה שהייתי, זה היה דבר, רק הכנה למה שאני עכשיו נמצא. מדוע זה כך? מדוע? מכיוון, זה מה שרבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת. כל מה שקנינו בשלבים הראשונים, כל מה שקיבלנו בשלבים הראשונים, זה עדיין לא קניין שלם בתוכנו. אנחנו לא נמצאים באמת במדרגה הזאת. המדרגה הזאת שאנחנו מרגישים היא מהירה לנו כרגע. נכון? כבר קיבלנו איזשהו חיבור איתה. זה, ודאי שזה חשוב מאוד, זה דבר גדול מאוד שאדם נמצא עכשיו באיזושהי הערה. ואנחנו צריכים להגיד הרבה תודה על זה. אבל שלא נטעה שנחשוב שקנינו אותה בקניין שלם. לקנות את המדרגה בקניין שלם, אדם צריך לעבור הרבה הרבה מאוד ניסיונות וקשיים, עליות וירידות והרבה התמודדויות. כל היצר הרע זה מובטח, כל היצר הרע חוזר אל האדם. ופתאום הוא מוצא את עצמו עם כל הכעסים, עם כל ההקפדות, עם כל התאוות, עם כל הבלבולים, הוא מוצא את עצמו כאילו לא עשה שום דבר. אבל זה לא נכון. זה לא שאדם לא עשה שום דבר. הוא כן התקדם, אבל כך היא הדרך. הדרך שכל פעם הכל חוזר אל האדם. כל הבלבולים, הכל חוזר אל האדם, תוקף את האדם, ואנחנו צריכים לדעת לא להיבהל מזה. לא לפחד מזה שהיצר החזר. הוא לא מתפטר, הוא לא התפטר. יבוא משיח, עוד מעט יתקע בשופר גדול, וזה יהיה הודעת הפיתורים של הסמך מהם. אבל בינתיים הוא עוד לא התפטר. וגם אם עכשיו, כרגע הוא לא, אנחנו לא מרגישים אותו, אז צריך לדעת, הוא חסיד ברסלב מהראשונים בבריאה. בעולם, אחד החסידים הראשונים שרבנו זה היה היצר הרע בעצמו, ובשיעור הראשון שהוא קיבל מרבנו, שאין שום יוש בעולם כלל. הוא לא מתייאש. שלא לחשוב שמישהו יחשוב שהיצר הרע מתייאש, הוא לא מתייאש. לכל היתר הוא הלך לנוח. הוא צובר כוחות, עוד מעט הוא יחזור עם כוחות מחודשים, מחודשים אלינו, היצר הרע. לכן, לא צריך, אנחנו לא צריכים ללמוד את זה, כי חשוב מאוד שלא ניפול בדעתנו שאדם רואה, תראה, אני כבר, אתה יודע, חצי שנה קמתי בנץ, פתאום, והוא יכול מחפר אבון, אני לא יודע לאן אני רוצה ללכת עכשיו. לא רק שלא להתפלל בנץ, אני רוצה ללכת בכלל למקומות אחרים לגמרי. ככה זה הדרך.
אז זה מה שרבנו, בהרבה תורות ובהרבה סיפורים, רבנו מדגיש לנו את הנקודה הזאת, שלא נטעה, כי האדם יכול להתבלבל מזה. רגע, אז אם כך, לא עשיתי שום דבר. לא, זה לא נכון. עשית, פעלת. עכשיו אתה בבחינה היותר מתקדמת. רואים את זה, אפשר לראות את זה, אצל אברהם אבינו, בסיפור של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך, מארצך, מולדתך, מבית אביך. עזור הקדוש, כולם שואלים, מה זה המילה לך? לכאורה, לא צריך להיות כתוב בתורה לך לך. המילה מלך לכאורה מיותרת. מדוע? הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לאברהם אבינו, לך מארצך ומולדתך. הכל, זה אותו, זה בדיוק אותה משמעות. לכן דורשים את המילה לך. יש כמה פירושים, כמה דרשות על זה. הזוהר הקדוש אומר, שמה זה לך? לך אל עצמך. לך תגלה את עצמך, לך תגלה מי אתה. אתה עוד לא יודע מי אתה. מה הפשט? מה הכוונה? מה זאת אומרת? אברהם אבינו היה בן 75. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? לך לעצמך, לך תגלה את עצמך. אז מסביר הזוהר הקדוש, של לעצמך, זה העצמיות של האדם, זה הנשמה האלוקית ששוכנת בתוכנו. על הנשמה הזאת יש הסתרה, זה מסכים. המסכים זה הנפש הבהמית שרוצה את העולם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך תגלה את הנשמה האלוקית שלך. מתי הוא אומר לו את זה? שאברהם אבינו היה בן 75. מה היה עד היום? אברהם אבינו עד היום לא עבד את הקדוש ברוך הוא. כתוב חז"ל אומרים, בגיל 3 התחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. כבר 72 שנה הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, הניסיון הראשון, יש בזה מחלוקת, אבל רוב הדעות בחז"ל, שהניסיון הראשון של אברהם אבינו, זה לך לך. מה שהוא נפל לכבשן האש באור כסדים, אז חז"ל אומרים שזה אפילו לא גדר של ניסיון היה אצל אברהם אבינו. למות לכבוד הקדוש ברוך הוא אצל אברהם אבינו זה פשוט, זה לא נקרא ניסיון. אחרי 72 שנה של עבודה, שזה אברהם אבינו, זו עבודה נוראית מאוד, אחרי 72 שנה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, התחלת, בוא נתחיל עכשיו. עכשיו אפשר להתחיל בניסיונות, אפשר להתחיל בדרך. והוא אומר לו, לך לעצמך. אז אברהם אבינו התחיל עכשיו את הניסיונות. חז"ל אומרים, זה הניסיון הראשון, הניסיון הראשון של אברהם אבינו. עוברים 62 שנה, עכשיו הוא בן 137. הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו לך לך עוד פעם. לך לך אל הר המוריה, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ולך לך אל הר המוריה, או לשולח אותו עוד פעם, מה היה? כששלחת את אברהם אבינו בגיל 75, שיגלה את הנשמה האלוקית שלו, אחרי 62 שנה, אתה שולח אותו עוד פעם, לך לך? היסוד של זה, שזה כל פעם עוד גילוי, זה לעולם לא נגמר, כל פעם יש עוד רובד, עוד גילוי, שאדם מגלה בעצם מי הוא ומה הוא, אנחנו לא יודעים בכלל מי אנחנו. מה זאת אומרת אנחנו לא יודעים מי אנחנו? אנחנו לא יודעים מה זה נקרא שנזכה שהנשמה האלוקית תתחיל להעיר בנו. יש לנו כל כך הרבה מסכים, בפרט בדור הזה של הנפש הבהמית, שהיא כל כך מסתירה מאיתנו את האמת של הנשמה האלוקית. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד מאיתנו, כל פעם לך לך, לך לך עוד מסע לגלות את עצמך. וזה ההתעוררות של הניסיונות. כי רבנו אומר, אדם לא יכול להגיע אל הפנימיות שלו, אלא על ידי ניסיונות. רק על ידי הניסיונות, אדם יכול כל פעם להגיע לעוד גילוי בלך לך, בעצמיות שלו, בנשמה האלוקית שלו. זו הסיבה שכל כך הרבה עובר עלינו. עובר עלינו כל כך הרבה, אבל מצד שני, בד בבד, רבנו גם מדגיש מאוד את הנקודה הזאת. הוא אומר, נכון, יש עליות וירידות וניסיונות, אבל שנדע, בסופו של דבר, בעולם הזה, בגלגול הזה, אדם יזכה לקבל את כל מה שהוא צריך לקבל. זה חשוב תמיד לדעת שעכשיו, בזמני ההסתרה, אדם נראה לאדם שלעולם לא נגיע כבר לתכלית. אולי 10,000 שנה אחרי תחיית המתים, ייתנו לי איזה פינה קטנה שם בכניסה לגן עדן. אבל מרוב מה שעובר על האדם, אדם מרגיש כך הרבה פעמים. אבל הרבנו אומר, לא, זה לא כך. אם אדם זוכה ללכת בדרך, אז רבנו, הוא המדריך שלנו, הוא מלמד אותנו, הוא מכוון אותנו, אז צריך לדעת, רבנו אומר, בוודאי שאדם יזכה להגיע לכל מה שהוא צריך. ורבנו אומר לשון מאוד חריפה, זה מובא בספר חיי מוהר"ן, רבנו אומר, בוודאי שכל אחד מאנשי
יזכה להגיע לכל מה שהוא צריך לעשות בעולם הזה. אז רבנו אמר את, את הדיבור הזה בלשון הזאת. הוא אמר, את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהאנשי שיגיע לכל התכלית שלו. אדם זוכה ללכת בדרך, בדרך של רבנו, בדרך של הצדיק, אז עובר, עובר אין סוף עליות, ירידות, ניסיונות, קשיים, אבל יש לנו הבטחה. ובוודאי שהדיבור של רבנו זה לא דיבור באלמה. רבנו אמר את זה, ובוודאי ובוודאי שגם זה יתקיים הדבר הזה. אז זה מה שהקפצן אמר להם, אמר להם, בהתחלה זה היה בבחינת ברכה. זה נקרא שכל הקשר שלכם עם הקדושה היה בבחינה חיצונית. אבל עכשיו שעברתם את כל השנים, וזה סוד החתונה, סוד החתונה זה נקרא סוד התיקון. התיקון של האדם זה החתונה. אז הוא אומר להם הקפצן, שזה הצדיק, הוא אומר, עכשיו אתם יכולים לקנות את זה במתנה גמורה. עכשיו אתם יכולים לעשות קניין שלם על כל מה שניסיתם להגיע עד עכשיו. ואז הוא אומר להם, אתם סוברים שיש לי צוואר עקום. ובאמת אין צווארי עקום כלל. אדרבה, יש לי צוואר שווה, צוואר יפה, צוואר נאה, והוא משבח מאוד את הצוואר שלו, ואומר לו, והקפצן מיד מקשר את עניין הצוואר שלו, ומיד מקשר את זה עם הקולות. הוא אומר, ויש לי גם קולות נפלאים מאוד. וכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, אני יכול להוציאם בקולי. אז זה קצת צריך להתבונן, כי בוודאי שרבנו רומס פה דברים מאוד מאוד עמוקים. הדבר הראשון, זה צריך להבין מה זה העניין של הצוואר. העולם רואים אותו, את הקפצן הזה, שהצוואר שלו עקום. והוא בא ואומר להם, לא רק שהקפצן, הצוואר שלי לא עקום, אדרבה, יש לי את הצוואר המושלם ביותר בעולם. מה זה, איזה מין דו שיח זה, מוזר כזה, שמדברים על צוואר. צוואר רואים, עקום, ישר, אפשר לראות את זה. אבל די שרבנו מרמז על עניין רוחני. כדי להבין את זה קצת, נגיד הקדמה קצרה. רבנו ארי כותב את זה בהרבה מקומות. כתוב בפרשת בראשית, בפרשת בריאת האדם, הקדוש ברוך הוא אומר, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. אז זה כבר הזוהר מסביר, רבנו ארי מעריך בזה, שכל גוף האדם, על כל רמח איברים ושסה גידים, על כל פרט ופרט בגוף האדם, האדם נברא בצלם אלוקים. מה הכוונה בצלם אלוקים? מסביר הזוהר הקדוש, שיש סדר והשתלשלות בעולמות הרוחניים. האדם נבנה בדיוק לפי הסדר של העולמות הרוחניים. יש הגבלה ודיוק מאוד גדול בכל מבנה גוף האדם לכל העולמות הרוחניים, מהשורש העליון ביותר עד סוף כל העולמות. אז זה הכוונה, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. כצלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא לית מחשבה תפיסה בכלל, אין לנו שום, זה הדבר נעלם ביותר. אלא הכוונה, צלם אלוקים זה הכוונה, סדר השתלשלות העולמות. והתורה מגלה לנו, איך שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, כך בדיוק הוא ברא את גוף האדם. כמובן צריך להיות צדיק מאוד גדול, בעל השגה גדולה מאוד, כדי לראות את ההגבלה ולהבין את ההגבלה. אבל הזוהר ורבנו ארי מגלים לנו, שסדר האדם זה בדיוק כסדר העולמות. יש מקום מסוים שרבנו ארי הקדוש מדבר על עולמות רוחניים מאוד עליונים. עולמות יותר גבוהים מעולם האצילות. שם הוא מתאר את זה בספר עץ חיים. באחד המקומות יש לו קושייה גדולה מאוד לרבנו ארי. מה הקושייה של רבנו ארי? שהוא אמר איזה פרט מסוים וזה לא מסתדר בדיוק כנגד גוף האדם. איזשהו פרט בגוף האדם. אז אומר רבנו ארי הקדוש לא יכול להיות. זה קושייה גדולה. לכאורה זה פלא גדול מאוד. שרבנו ארי מדבר במקומות רוחניים כל כך עליונים. שאין לנו שום השגה בהם, שום הבנה בהם, אבל אם זה לא מסתדר בדיוק עם גוף האדם, זה קושייה. מדוע? כי זה חייב להסתדר בדיוק עם גוף האדם. אז זה מה שכתוב הרבה פעמים, בנו ארי חוזר ואומר, מבשרי יחזה אלוקה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבין ולהשיג במקומות רוחניים עליונים מגוף האדם עצמו. זה, אמרנו את זה כהקדמה קצרה. הצוואר, עניין הצוואר בגוף האדם, מרמז על עניין רוחני מאוד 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 גבוה וגם מאוד עמוק. מדוע? מכיוון שאם נתבונן בעיקר כוחות האדם, עיקר כוחות האדם מתבטאים בשתי דברים.
אחד זה בכוח המחשבה, שזה נקרא משכן הנשמה במוח, והדבר השני זה כוחות הלב, זה ההרגשה. העיקר, המציאות הפנימית שלנו, זה מחשבה והרגשה. המחשבה היא במוח, ההרגשה היא בלב. אם נשים לב, מה מחבר בגוף האדם בין הראש לבין הגוף? הצוואר. לכן, עניין הצוואר מרמז על החיבור, על החיבור שנעשה בין המחשבה לבין ההרגשה. וזה הדבר החשוב ביותר בעבודה שלנו, זה לחבר את המחשבה עם ההרגשה. מדוע? כי יש דברים שאנחנו יכולים לדעת את זה בשכלנו, להבין את זה בשכלנו, וילמדו אותנו, אם זה דבר מסובך, ייקח לנו יומיים ללמוד את זה. אבל האם כשהבנו את זה בשכלנו, האם אנחנו כבר חיים את זה גם בלב, את הדבר הזה? ניתן דוגמה. למשל, אדם הלך לשמוע שיעורים בליקוטי מוהר"ן, ובדיוק הוא נכנס לשיעור של תורה וב. בתורה וב כתוב, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום ואשתו. זה עיקר התשובה. הוא שמע את השיעור הזה, מאוד התחזק, חזר על השיעור הזה, לפתח את הליקוטי הלכות, התפלל בליקוטי תפילות את התפילה על התורה הזאת, זהו, ברור לו, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום ואשתו. לא רק שעכשיו הוא מאמין בזה וחושב את זה, הוא גם יכול ללכת למסור שיחות כבר לאחרים, שתדע לך ולהסביר את זה, פשט, רמש, דרש, סוד, הוא יודע כבר 70 פנים לתורה, על התורה הזאת, שאם מבזים אותך, ואתה רוצה לחזור בתשובה ולהגיע לתיקון, כדאי לך לשתוק. הוא מסר שיחה ל-500 אנשים בנושא הזה. חזר הביתה, יצא מהשיעור, 10 דקות אחרי זה, מישהו אמר לו בדיוק את הדבר הכי הכי מדויק, שזה יהיה חץ בלב. מה קורה ברגע, באותו רגע לבן אדם? במקרה הטוב הוא לא הורג את השני. אבל עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום ואשתו. כן, עד לפני 10 דקות זה היה נכון. עכשיו זה השתנה המציאות הזאת. האדם יכול ללמוד כמה שכעס זה מידה שלילית, לא טובה. החז"ל אומרים, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, ויש עכשיו ללמוד, אפשר ללמוד את זה. אחרי יומיים לעשות קורס על עניין מידת הכעס, אחרי יומיים אדם יכול כבר להעביר שיחות לאחרים, כמה שזה לא טוב לכעוס. ויעמידו אותה, את כל אחד מאיתנו, יעמידו באיזה ניסיון של כעס, במקרה הטוב לא נשבור את כל הבית, נשבור רק חצי מהבית, זה שהצלחנו לשלוט על עצמנו קצת. אז מה הסיבה? מה הסיבה? הסיבה היא שיש בין המוח, בין מה שאנחנו יודעים לבין מה שאנחנו מרגישים, יש דרך ארוכה. בגשמיות זה כמה סנטימטר, ברוחניות זה בערך 60 שנה. צריך לקנות בלב את מה שאנחנו יודעים במוח. וזה התורה אומרת, וידעת היום והשיבות על לבבך. כי אין דבר יותר קשה מלהשיב אל הלב, זה להרגיש את מה שאנחנו יודעים, מה שאנחנו יודעים בשכלנו. ואפשר לראות את זה בהרבה הרבה מאוד מקרים ודוגמאות. אדם ילמד שני ספרים על עניין של התפילה, תפילת 18. תפילת 18 כתוב, הזוהר הקדוש אומר, אדם אומר, השם שפתי תפתח, הוא בעולם האצילות. הוא נוכח פני השם. אתה פונה אל השם, עכשיו השם נמצא מולך, אתה מדבר איתו ישירות, השכינה מולך. יש הלכות, למה אנחנו הולכים שלוש פציעות אחרונית? להיפרד מהשכינה, אסור לעבור כנגד אדם שמתפלל 18, כי אתה עושה הפסק בינו לבין השכינה. אדם ילמד את זה, ויגיד, מה זה, תפילת 18? אני בעולם האצילות, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא. נכון, זה אמת, זה כתוב בספרים. אז למה רובנו ככולנו, ברוב תפילת 18, אנחנו מבלים באודו, בבנקים, מסדרים את כל הסידורים של כל העולם בתפילת 18? איך זה יכול להיות? אדם, אתה עומד לפני הבורא, אתה עומד לפני הבורא, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. איך עכשיו אתה פתאום מוצא את עצמך בכלל בעולמות אחרים בשעת התפילה? מישהו שאל אותי שאלה הלכתית. אמר לי ככה, אני זוכר שאמרתי מגן אברהם, לאחר מכן נזכרתי שאני, בשומע התפילה נזכרתי שאני בשמונה עשרה. אמר לי, תגיד, יצאתי ידי חובת התפילה או לא? אמרתי לו, זה חזקה שהלכת בדרך. שאמרת, זה לא מכוח שיודעים שהוא באמת אמר את כל הברכות. יש איזו חזקה שהוא כנראה אמר את כל הברכות בדרך. אדם, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, שאנחנו בקושי, כל זה למה? מדוע זה, מה הסיבה? הסיבה היא, זה מה שכתוב הרבה בספרים. אין הערה, המוח לא מאיר ללב. הלב בעניינים שלו,
אומר למוח, תעזוב אותי, אני בעניינים שלי, אל תטריד אותי עכשיו. יש לי עכשיו כל מיני עניינים של העולם הזה שאני מתעסק בהם. לעניינים הרוחניים אני עוד לא התפניתי, עוד לא גמרתי את כל ההוגות קצפת לאכול, עוד לא טעמתי את כל הטעמים של העולם הזה. הלב, יש מסכים, יש מסכים ומחיצות בין המוח לבין הלב. העבודה שלנו, עיקר העבודה שלנו, בוודאי שבהתחלה אדם צריך ללמוד, כדי לדעת בכלל על מה לעבוד. אבל אחרי שלומדים, הקושי הגדול ביותר זה להאיר את מה שאנחנו יודעים בתוך הלב שלנו. זה הדבר הקשה ביותר, לחיות. הרבנו אומר, אם האדם יזכה להתפלל תפילת 18, מההתחלה עד הסוף, ולא לרגע אחד לא יתבלבל בכוונה, אז על ידי זה הוא כבר יכול לקנות חיי העולם הבא. כל כך המעלה היא גדולה, תפילת 18 אחת, אם אדם יזכה. רבנו אומר שאדם צריך להתפלל הרבה שיזכה שפעם אחת בחיים יהיה לו דיבור אחד אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. דיבור אמיתי, שיבוא ממש מעומק הלב בלי שום מסך. אבל זה העבודה שלנו, פה נמצא כל הגלות, כל הקושי נמצא בהסתרה הזאת שבין המוח לבין הלב. זה החלק הזה שנקרא הכוח בתוכנו, צריך שיהיה בתוכנו איזה כוח להאיר את הידיעה לתוך הלב. הכוח הזה זה נקרא הדעת. בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא הדעת. הדעת זה המחבר בין המוח לבין הלב. לכן רבנו מדגיש בהרבה מקומות, עיקר תיקון האדם זה נקרא תיקון הדעת. מדוע זה עיקר תיקון האדם? ככל שאדם זוכה יותר לתקן את הדעת, כך הוא זוכה שמה שהוא יודע גם יאיר לו בתוך הלב. וזה העבודה שלנו כל ימי חיינו, להאיר את זה, להאיר את הידיעה אל תוך הלב. הכוח הזה נקרא דעת. בגוף האדם זה נקרא סוד הצוואר. סוד הצוואר זה שככל שהדעת יותר מתוקנת, זה נקרא שהצוואר יותר מתוקן. וזה מה שאומר להם הקפצן. הקפצן אומר להם, אתם סוברים שהצוואר שלי יקום, הוא באמת הצוואר שלי ישר מאוד. זה הצוואר השלם ביותר בעולם. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, ההערה, הדעת שלי היא דעת שלמה. מה שאני יודע, אני כבר מרגיש את זה בלב. זה צריך הרבה שנים של עבודה, ורק צדיקים יחידים בדורות זכו לשלמות, שלמות גדולה מאוד בעניין של הדעת. מדוע? כדי שנזכה, שנעיר, מה שאנחנו יודעים במוח, להעיר לתוך הלב, אדם צריך לתקן את כל המידות, ולצאת מכל התאוות המיותרות של העולם הזה. לכן זה עבודה מאוד מאוד קשה, העבודה הזאת של לחבר את המוח עם הלב. וזה מה שהקפצן, שזה סוד הצדיק, אומר להם. הוא אומר להם, הצוואר שלי זה צוואר מושלם, זה צוואר שלם. כתוב בתהילים, אל תיסו למרום קרניכם, תדברו בצוואר עתק. זה במזמור העיני. מה זה תדברו בצוואר עתק? אל תדברו בצוואר עתק. הכל המפרשים מסבירים, ורבנו כותב את זה, מביא את זה בליקוטי מוהר"ן. צוואר עתק, הכוונה, בגאווה. אנחנו דיברנו שהצוואר זה עניין של הדעת, החיבור בין המוח ללב. אבל שם בתהילים אנחנו רואים שהעניין של הצוואר זה עניין של גאווה. מסביר רבנו שעיקר קלקול הדעת, עיקר קלקול הצוואר זה העניין של הגאווה. כי כשאדם מחפש בעולם הזה את ההתנשאות, את הכבוד, אז זה גורם שהידיעה האמיתית, מה שהוא לומד, גם אם יגידו לו, האדם שהוא בעל גאווה, זה לא מצוי, בדור שלנו זה לא כל כך מצוי, אנחנו מדברים על מקרה רחוק מאוד מאיתנו, שאולי, לא, בחולון אין כזה דבר, זה רק במקומות רחוקים יש כזה דבר, אבל ברגע שאדם, ככל שיש לאדם יותר גאווה, כך הידיעה, מה שהוא יודע, קשה מאוד מאוד שזה יעיר לו בלב. זה מסכים. המסכים הם לא מסכים גשמיים, זה מסכים רוחניים. המידות הלא טובות, התאוות גורמות. אבל רבנו אומר, אבל יותר מכל המידות, מה שגורם שהמחשבה לא תאיר ללב, זה מידת הגאווה. ומה זה מידת הגאווה? מידת הגאווה זה שאדם מחפש התנשאות. הוא רוצה, זה לא משנה במה. והכישרונות של האדם זה מתנה של הקדוש ברוך הוא. איפה שנותנים לו כישרונות, שם הוא רוצה להיות, להרגיש, שיותר מאחרים, יותר, החשוב ביותר, וכן הלאה. באמת, שאדם מתגאה,
זה, כדי להתגאות, לא צריך שאדם יהיה לו מעלות גדולות. זה לא משנה. מה שהבעל גאווה, מה שיהיה לו, הוא יתגאה בו. יש מדרש, שאמרתי את זה לפני יותר מ-20 שנה, מהאדמו"ר מפוריסוב. אז הוא הביא מדרש חז"ל, שאמר שפעם היה חכם אחד, שרצה לחקור במידת הענבה. וחיפש בעיר, וראה שבעיר אין ענבה. אז הוא הלך מחוץ לעיר. מחוץ לעיר, בתקופת חז"ל, היו מצורעים. היו שולחים את המצורעים, מי שקיבל נגע צרת, היו שולחים אותו מחוץ לעיר. וזה היה מציאות מאוד מאוד לא נעימה, כי המצורעים היו צריכים, כשהיו מתקרבים אליהם, היו צריכים לקרוא, תמה תמה, על עצמם. אנחנו תמאים, אנחנו תמאים. זה לא, זה מאוד מאוד לא פשוט להיות מצורע, לגור מחוץ לעיר, ובמדרש כתוב, שאיפה הם היו מתגוררים בדרך כלל מחוץ לעיר, ליד הערמות זבל. ליד הערמות זבל, שם הם היו מתגוררים. אז החכם אמר, בוודאי שאצל המצורעים אני יכול למצוא קצת מידת הענבה. אז הוא הלך אליהם, הוא ראה שתי מצורעים מדברים. אז הוא אמר, אני אלך לשמוע מה הם מדברים, כדי ללמוד מהי מידת הענבה. אז הוא הגיע לשם, אז הוא שומע שמצורע אחד אומר לשני, אומר, הערמת זבל שלי יותר גבוהה מהערמת זבל שלך. אז באמת, רואים שלא משנה מה. האדם שיש לו גאווה, זה לא משנה במה. זהו במכונית שלו, בכובע שלו, בפאות שלו, לא משנה מה, הוא יתפוס כבר משהו שהוא יתגאה בו. זה הנקודה של הגאווה. וצריך, שאלו את הבעל שם טוב, לפני שהוא נפטר, אמרו לו, איך נדע מי ממשיך את הדרך? היו כמה תלמידים גדולים. אז הוא אמר להם סימן, הוא אמר, תלכו לצדיקים, התלמידים שלי, ותבקשו מהם עצה איך להיפטר, איך להתמודד עם מידת הגאווה. כל מי שייתן לכם עצה, תדעו שהוא לא הממשיך של הדרך שלי. עד שהם הגיעו למגיד ממזריץ', אז ששאלו אותו את זה, אז המגיד אמר להם, אני לא רואה שום עצה, לכו תצעקו בשדה לקדוש ברוך הוא, לכו תתפללו שיצילו אתכם ממידת הגאווה. להינצל ממידת הגאווה, זה אך ורק על ידי תפילות. זה רק אדם צריך להתפלל, אבל גם ההתקרבות לצדיק מאוד מאוד עוזרת, מאוד עוזרת בזה. צריך לדעת, הכוח של הגאווה, אנחנו לא מכירים אותו. אנחנו מכירים קצת בו. אבל הוא כל כך מושרש בנו, כל כך מושרש בנו הדבר הזה, הכוח של הגאווה, בכל מקום הוא בא לידי ביטוי. איפה שאדם לא הולך, מיד מידת הגאווה מתחילה לכוון אותנו ולהדריך אותנו. אספר לכם סיפור שקרה לי עכשיו בנסיעה, לא נגיד לשון הרע על ארצות הברית, אבל יש שם קצת גאווה. לא הרבה, אבל קצת גאווה יש שם בארצות הברית. בפרט, אם אדם שמה, אתם יודעים, שמה זה המדינה של הממון. מי שרוצה להבין מה זה ארצות הברית, צריך ללמוד טוב טוב את הסיפור מעשה מבעל תפילה. שמה אפשר להבין מה זה ארצות הברית. הכל שמה זה הולך לפי ממון. אתה, אדם זוכה שמה להרוויח קצת כסף, יש שמה, הרוב לא מרוויחים שמה כסף, הרוב עניים, אבל כל מה יש את הדמיון, אולי אני אהיה 5% האלה שמתעשרים. ככה זה הולך שמה. אז כל מי שקצת מרוויח ממון, אתה רואה אותו כבר במקום אחר לגמרי. זה, פתאום זה כאילו קיבל איזו הערה רוחנית עצומה, וגר באיזה מגדל שן כזה, שספק אם אפשר בכלל להתקרב אליו, להגיע אליו, תלוי, והכל שם גם זה משחק, הכל זה שם כזה מין תיאטרון כזה. אז היינו שם, דיברתי שם, ברוך השם, מי שמתקרב לרבנו שם, ויש מתקרבים הרבה, אז רבנו מתחיל להעיר להם את האמת, אבל אם זה לא, אנשים שלא מתקרבים לרבנו, זה בעיה גדולה מאוד. אז יצא לנו להיפגש עם איזה יהודי, שאמרתי, היהודי הזה, אני לא יודע אם הוא לא מחזיק את כל ניו יורק בזכויות שלו. הבן אדם הזה, אנחנו לא התכוונו, לא הלכנו לאנשים עשירים לבקש ממון. אבל אחרי שיעור, ניגש אלינו יהודי, מאוד תמים, מאוד, ברוך השם, מאוד מתחזק, אמר לי, תשמע, לי יש ידיד, אני גדלתי איתו ביחד, אני רוצה שאתה תבוא איתי אליו. טוב, אמרתי, התבטלתי, אמרתי משמיים, הוא רוצה שאני אבוא, אני אבוא איתו לידיד שלו. הוא אמר שהוא יכול לעזור מבחינה כספית. אני לא התכוונתי בכלל לעסוק איתו בעניינים כספיים, אבל מהביטול אמרתי, אני אלך איתו. הלכתי איתו
הלכתי איתו ליהודי הזה, והגענו לשם, הוא מתפלל שחרית בבית. יש לו מניין בבית, ברוך השם, הבית שלו, הוא גר, אותו יהודי גר בבניין, מן הסתם, אף אחד מאיתנו לא גר בבניין כזה. זה משהו שנראה כזה, איזה ארלם כזה. בניין גבוה, אבל מאוד מאוד לא... הבניין עצמו מאוד מאוד פשוט, פחות מפשוט. הדירה שלו נחמדה. כשהיינו שם, התפללנו שחרית, ואני הרגשתי שאני נמצא בארץ ישראל בתפילת שחרית. מה, הרגשתי הרגשה של קדושה במקום. מאוד שמחתי, אמרתי, כנראה שבאמת היהודי הזה הוא צדיק. אחרי התפילה, אותו אחד שלקח אותי, אמר לי, בוא, אני רוצה לספר לך קצת בכלל לאן הגענו. מי זה הבן אדם הזה? אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, לא שמעתי עליו, לא כלום. הוא אומר לי, אתה יודע מי זה היהודי הזה? היהודי הזה זה היהודי הכי עשיר בעולם. הוא מוערך יותר, לא יודעים בדיוק כמה כסף יש לו, אבל מעריכים אותו יותר מעשרה, המינימום, כיוון המינימום, $10 מיליארד. אמרתי לו, אמרתי לו, מה זה? אז מה זה הפשטות הזאת? אמר לי, או סיפר לי, אמר לי, תראה, אני הכרתי את אבא שלו. אבא שלו היה צדיק, הוא הראה לי תמונה שלו, רואים על הפנים שלו. לפני שהוא נפטר, אבא קרא לכל האחים, ואמר להם, אמר להם, הצוואה שלי אליכם, אל תרימו את הראש שלכם על אף אדם בעולם, ולעולם אל תשנו את דרכי החיים שלכם בפשטות. והילדים קיבלו את זה, ומקיימים את זה הלכה למעשה. הבן אדם הזה, אחר כך דיברתי איתו קצת, אני אמרתי, פילי פלאות, איך אדם שהוא הכי, ככה מעריכים, שהוא היהודי הכי עשיר בעולם, איך הוא חי? הוא חי בבניין, אני לא אמרתי זה בלשון גוזמה, אני לא מאמין שמישהו פה מהציבור, כולל אותי, היה מוכן לגור בבניין כזה, לא עבר לוילה, הוא גר גם ברובע מאוד, רובע מאוד מאוד פשוט בניו יורק, שעם הכסף שלו יכול לקנות את כל הרובע, אם הוא היה רוצה לקנות את זה. אבל מה? הוא לא שינה שום דבר מדרכי חייו. הוא חי, זה חי בצורה הפשוטה ביותר. אז הוא סיפר לי, זה שלקח אותי, הוא אמר לי, אתה יודע, אשתו, רוב הקניות של האוכל היא עושה. היא לא מוכנה שמישהו ילך בשבילה לקנות האוכל. הוא אומר, על כל מוצר היא עוברת על ההכשר שלו. אף אחד לא נכנס למטבח שלה. אין, יש לו, הוא יכול להעמיד שם 100 משרתים שיבשלו. אף אחד, היא לא נותנת לאף אחד שיבשל. שלא יהיה איזה חשש של בישול גויים, היא לא נותנת לאף אחד לבשל. אחר כך דיברתי אותו עם היהודי הזה. אז מאוד מאוד התבוננו בדבר הזה, איזה כוח עצום לבן אדם שקיבל כזה שפע, אבל לא מתפעל מזה, נשאר בפשטות שלו. זה דוגמה למידת הענווה. מידת הענווה, עם כל ה... ואיפה זה, איפה הוא עוד חי? הוא חי במקום שזה הכי הכי הרבה העניין של הגאווה של הממון. ואחרי שיצאתי משם, אמרתי לזה שלקח אותי, אמרתי לו, אני לא יודע אם הוא לא מתקן פה את כל הדמיונות של ארצות הברית היהודי הזה. זה מה שרבנו אומר, אל תדברו בצוואר עתק, זה העניין של ההתנסות. העניין של ההתנסות זה באמת האדם מפסיד הרבה מאוד. האדם מפסיד הרבה מאוד מה שהוא רוצה, את הכבוד, את התהילה, את התפארת. את מה הוא מפסיד? מה מפסיד האדם? את הדעת הוא מפסיד. זה מה שרבנו אומר. מה שעושה את המסך על הצוואר, שאדם, ככל שאדם יש לו יותר מידת הגאווה, הוא יכול לדעת את כל האמת שבעולם, אבל זה בכלל לא מאיר לו בלב. אין לו שום חיבור, אין לו שום חיבור בלב עם מה שהוא יודע במוח. כדי לזכות לזה, זה הרבנו אומר, צריך לעבוד על כל המידות, אבל בפרט, בפרט על הנקודה הזאת. והעבודה על המידה הזאת, כמו שאמרנו קודם בשם המגיד, ממזריט שאמר, העיקר זה התפילה. התפילה, אבל גם ההתחברות שלנו עם הדרך, עם הדעת, עם העצות של רבנו, הם מאוד מאוד עוזרות לאדם לבוא למהלך הזה. בדרך כלל, כשאדם מגיע לרבנו, אחד הדברים הראשונים, רבנו מתחיל להכניס אותו לתוך המסלול הזה. מוציאו ממנו כל מיני דמיונות, כל מיני שטויות של הבלים. מדוע? כי באמת כל הברכות שאדם מקבל בחייו, זה כפי מידת הענווה. אין לך, או רצים לצדיקים לקבל ברכות, זה דבר גדול. אבל יותר גדול מהכל, שאדם זוכה למידת הענווה. זה הברכה הגדולה ביותר. ובאמת שתי העצות העיקריות, זה,
זה להתפלל על הדבר הזה, וההתקרבות אל הצדיק. כי ההתקרבות אל הצדיק, רבנו כבר דואג לזה. אנחנו עושים כל מיני שטויות. רבנו ככה מעלים עין, אבל כשרבנו רואה שמישהו קצת מרים את הראש, יש לרבנו מקל, בייסבול, בום, מתחיל להקות אותנו על ימין ועל שמאל. הוא אומר, שטויות אני יכול לסבול ממכם, אבל לא גאווה. אז זה מעלה גדולה מאוד של ההתקרבות אל הצדיק. אבל פה מתעוררת שאלה. אם רבנו אומר, אם רבנו אומר שמדובר בצדיק שזכה לתקן, ואחר לתקן את הצוואר, זאת אומרת, לתקן את הדעת, פה מתעוררת השאלה. אבל למה בעיני כולם הוא נראה בעל צוואר עקום? כי הוא אומר להם, אתם סוברים שהצוואר שלי עקום, אבל אין הצוואר שלי עקום כלל. הפוך, הצוואר הישר ביותר. אז אם הוא באמת כזה צדיק גדול, שזכה לכזה תיקון אמיתי, למה כולם חושבים וקוראים לו בעל הצוואר עקום? פה רבנו אומר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. רבנו מגלה לנו פה, ככל שהצדיק זוכה יותר לשלמות, ככה העולם לא יכולים להבין את זה ולראות את זה, ולא רק שלא יכולים להבין ולראות את זה, אלא סוברים על הצדיק הזה בדיוק הפוך. זה כלל גדול. זה מה שרבנו מלמד אותנו בדבר הזה. אפשר לראות דוגמה לדבר אצל משה רבנו. יש הרבה דוגמאות. אחת הדוגמאות הבולטות זה משה רבנו. משה רבנו, כולנו יודעים, הקדוש ברוך הוא אמר לו במתן תורה, ואתה פה עמוד עמדי. משה רבנו כבר נקרא מטרוניתא דשכינה, אין לו כבר קשר עם העולם הזה. אין לו קשר עם שום דבר גשמי של העולם הזה. והפעם השנייה שהוא ירד מהר סיני, כתוב, וירו העם מלגשת. אז הוא שם מסווה על הפנים, כי קרן אור פניו. משה רבנו, הפנים שלו קרנו מרוב הקדושה. אז העם ישראל פחד לגשת אליו. אז הוא הלך עם מסווה, רק את העיניים שלו ראו. כל השנים ראו רק את העיניים של משה רבנו, מרוב הקדושה שלו. ועם כל זה, עם ישראל, ראיתם את משה רבנו 10 מכות במצרים, קריאת ים סוף, מלחמת המלאק, מתן תורה. מה יותר מזה, מה יכול להיות יותר גדול מזה? ואומרים חז"ל, במדרש רבה, דבר פילי, חשדו במשה רבנו באשת איש. מישהו שמע כזה דבר, היום זה נראה לנו שזה צריך להיות מאושפז במחלקה הסגורה לחשוב את זה על משה רבנו. איך אפשר לעלות על הדעת משה רבנו שחושדים בו באשת איש? איך זה יכול להיות כזה דבר? אבל זה הסוד של הקפצן עם הצוואר עקום. דווקא בגלל השלמות הזאת של משה רבנו חשדו בו בדבר הזה, בצדיק. ככל שהצדיק הוא יותר שלם, כך יש עליו יותר קושיות, יותר טענות. דבר נוסף שמובא גם במדרש, בשעה שמשה רבנו אסף את תרומת המשכן, אז הוא אסף מכל עם ישראל, מלבד המתנות שהם הביאו, מה שהוא ביקש, זהב, כסף, נחושת, אז גם הביאו שקלים. אחרי שהוא גמר לאסוף את כל השקלים, ובנו את המשכן, עם ישראל בא למשה רבנו ואמר למשה רבנו, משה, אתה גזבר, אתה קיבלת מאיתנו תרומה, תראה לנו בדיוק את ההוצאות וההכנסות, תראה לנו בדיוק לאן כל דבר ודבר הלך. אומר המדרש שמשה רבנו שכח את האדנים, עשו לעמודי המשכן, עשו אדנים, זה מושבות, שהעמוד יעמוד עליו, וזה היה מכסף טהור. משה רבנו שכח להכניס בחשבון את האדנים, אז היה חסר לו להראות לאן הלכו השקלים, הוא שכח את האדנים. אז אומר המדרש, עם ישראל אמרו לו, משה, את האמת, איפה השקלים האלה? חשדו בו שהוא גנב מהשקלים של תרומת המשכן. זה חשד כזה, זה צריך להיות שיגעון הדבר הזה. אתם רואים במשה רבנו שהוא גנב גנב ממכם כמה שקלים? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא ריחם על הצער של משה רבנו והזכיר לו איפה הלכו הזה. לאן זה הלך השקלים האלה? אז שהוא נזכר, שמח שמחה גדולה ואמר להם, זה הלך לאדנים. אז היה שלום בין משה רבנו לבין עם ישראל. איך יכול להיות שחושדים במשה רבנו בכאלה חשדות? זה מה שרבנו אומר. שלמות, ככל שהצדיק יותר שלם, כך הוא נראה יותר עקום בעיני עם ישראל. זה פלא גדול מאוד. הסיבה לזה, זה שמעתי בשם רבי יואל מסתמר, שאמר, פעם הוא אמר את זה לחסיד ברסלב שהיה אצלו, והוא אמר לו, מדוע יש כזאת מחלוקת על רבי נחמן מברסלב? היום זה קצת שכח, למרות שדווקא שם בארצות הברית שמעתי שם הרבה שטויות והבלים בעניין הזה, הרבה חולקים עדיין על רבנו, יותר מאשר בארץ,
אבל שאל רבי יואל, מדוע, הוא שאל את אותו חסיד ברסלב, אמר לו, מדוע כל כך הרבה צדיקים, ותלמידי חכמים, חולקים על רבי נחמן מברסלב. אז אותו חסיד ברסלב אמר לו, אני לא יודע, לא יודע למה. אז רבי יואל אמר לו, אני אגיד לך למה. אמר לו, מכיוון שרבי נחמן מברסלב היה הטוב השלם. הוא אומר, אפילו קצת הרע שנשאר בצדיקים, לא יכול לסבול, לא יכול לסבול טוב שלם. אנחנו, כשאנחנו רואים מציאות של טוב שלם, קשה לקבל את זה. אנחנו לא יכולים להבין את המציאות הזאת. לכן, ככל שהצדיק יותר שלם, אז כך, ככה יש יותר, מחלוקות, יותר נראה בעיני העולם, בעל הצוואר רקום. לעניין, הלכה למעשה, לגבינו, היום, ברוך השם, המחלוקת, ההסתרה על רבנו, ירדה הרבה מאוד. אבל עדיין אפשר לשמוע פה ושם, כל מיני קושיות וטענות, צריך לדעת שכל זה, זה בא, לפעמים גם בתוכנו יש קושיות, לא חייב להיות קושיות על רבנו, אבל כל מיני דברים שרבנו אומר, רצות או הבנות, יש כל מיני בירורים בתוך זה. זה לדעת שכל הקושיות שיש על הצדיק, זה מחמת השלמות של הצדיק וחוסר השלמות שלנו. ולכן אנחנו הרבה, אנחנו האחרים, רואים את הצדיק כאילו כביכול, הדעת שלו, התורה שלו, העצות שלו, עקומות. אבל אנחנו צריכים לדעת, וזה הזכות של הדור שלנו. הזכות של הדור שלנו זה, שמראים לנו ומגלים לנו, שבאמת זה הדעת השלמה ביותר. וזה ברוך השם, זה גם הצדיק השלם. זה הרבה פעמים רבנו אומר, מגלה לנו דעת, הבנות, שהפוכות מכל השכל של העולם. ולכן גם לפעמים זה מעורר בתוכנו קושייה. אבל צריך לדעת, מה שרבנו אומר, התורה והעצות והדעת של רבנו, זה ממש פה אל פה אדבר פה. זה דיבורים ממש מהשכינה. זה כשרבנו אומר שכל העניין של ההתחזקות ברצונות, והעניין של ההתבודדות, והעניין של ראש השנה, והעניין של ההתחברות עם הצדיק, צריך לדעת, זה פה אל פה אדבר בו. זה כביכול, לא רבנו אומר את זה, זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו. רק זה היה צריך להיות דרך צמצום של הצדיק. אבל הדברים האלה, זה האמת לאמיתה. זה הדברים שמי שאשרי מי שזוכה להתחבר ולהתקשר עם הדברים האלה, כי רבנו אמר, הקדוש ברוך הוא לא ייקח, לא יעשה לי זאת שיקח אחד מהאנשי לפני שיגיע לתיקון השלם. אז תמיד שואלים על הדיבור הזה, מי נקרא מאנשי הצדיק? זה כזה הבטחה, מי לא רוצה להיקרא מאנשי הצדיק? צריך לדעת, אנשי הצדיק זה לא עכשיו צדיקים גדולים או מעשים גדולים. זה נהפוך הוא, תמימות ופשיטות. ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר עם רבנו, עם הדעת של רבנו, עם העצות של רבנו, אנחנו מבינים שזה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לדור שלנו. את העצות האלה, את הדרכים האלה. וזה בוודאי שאדם זוכה להתחבר בתמימות ופשיטות, אז בוודאי שהדיבור של רבנו לא חוזר ריקם. ועדה שהקדוש ברוך הוא יעזור, והצדיק יעזור לאדם להגיע לכל התיקונים שלו, מה שהוא צריך לתקן, ועם כל הבלבולים של העולם הזה, ועם כל ההסתרות של העולם הזה, ושל הדור שלנו, האדם יכול להשיג, ובוודאי גם נשיג את זה, אדם ישיג שלמות גדולה מאוד, בזכות ההתחברות שלו עם הצדיק. כי זה השלמות של הקפצן, כי באמת כל העצות שרבנו אומר, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים להבין את זה. היום, אנחנו בהסתרה של הגשמיות, של העולם הזה, אנחנו לא יכולים להבין את זה. אבל שזוכים להאמין בדבר הזה, צריך לדעת, זה הדרך. זה הדרך שתביא כל אדם לתיקון השלם שלו. עוד דבר אחד נגיד לסיום. שמעתי, לפני כמה שבועות דיברתי עם איזה יהודי מאוד צדיק. אז אמר לי איזה נקודה חשובה. אמר, אנחנו... הוא אומר, כולם היום, ברוך השם, רוצים, מצפים לגאולה. אבל הוא אמר, אבל מה זה גאולה? כשאנחנו מדברים גאולה, מה המושג של גאולה? אנחנו צריכים לדעת, גאולה זה להגיע למציאות אחרת לגמרי. המציאות חדשה לגמרי, ואין לנו, שום הבנה והשגה במציאות הזאת. זה מציאות שעדיין לא הייתה בעולם מבריאת העולם. זה לא שעכשיו העולם יעבור שינוי. זה כמו שהיה בעבר, עם ישראל היה בגלות, יצא מהגלות, יצא ממצרים, חזרנו מבבל, בנינו את בית המקדש. זה שינויים גדולים מאוד, אבל עדיין הם שינויים שנקראים בגדרי העולם הזה.
בעולם הזה יכול להיות שינויים גדולים מאוד. אדם היה באיזושהי מצוקה גדולה, ויצא לאור גדול, יצא לאיזו ישועה גדולה. או עם ישראל וכן הלאה. כל השינויים שהיו, זה עדיין שינויים שהם בגדרי העולם הזה. זה שינויים גדולים, אבל הם במושגי העולם הזה. המושג של המקום של הגאולה, זה מושג אחר לגמרי. זה כל כך רוחני, וכל כך מרומם מאיתנו, שאנחנו בכלל לא מבינים בכלל מהו מושג הגאולה. זה עניין אחר לגמרי. גם לא יכול להיות שיהיה לנו הבנה והשגה בדבר, כי זה דבר שלא, מבריאת העולם, עוד לא היה כזה דבר, שנקרא מציאות של גאולה. איך מגיעים מהמציאות שבה אנחנו נמצאים, למציאות החדשה הזאת שהקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לנו ולהוריד לעולם. הדרך הזאת, זה נקרא נתיב לא ידע עית. אף אחד לא יודע. אנחנו לא יודעים לאן צריך להגיע. אז איך נדע מהי הדרך? אנחנו לא יכולים לדעת מהי הדרך של הגאולה. לכל אחד יש את הסברה שלו. אבל צריך לדעת, זה סברות. הצדיק, האמת, יודע איך להביא אותנו באמת למציאות הזאת. וזה לא מה שאנחנו חושבים. אבנו מגלה לנו שנדע שהעיקר זה דווקא הדרכים של התמימות והפשיטות של הצדיק. אם זה ההתחזקות ברצונות, בבירת שמיים פשוטה, בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, בהתבודדות, בשיחות חברים. דווקא הדרכים האלה הם אלה שיובילו אותנו. ואז גם התורה והמצוות שלנו יהיה להם את הכוח באמת לפעול בגאולה. אבל בלי התמימות והפשיטות, שזה ההתבודדות, ההתקשרות עם הצדיק, הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, ההתחזקות ברצונות, האמונה שמה שרבנו אומר זה אמת, שיחות חברים, אהבת ישראל, עין טובה, בלי הדברים האלה, אנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן לפעול את הדרך של הגאולה. זה מה שרבנו מגלה לנו. ואנחנו לא יודעים מהי הדרך. אנחנו מצד עצמנו לא יכולים לדעת מהי הדרך של הגאולה. וזה, הצדיק בא ומגלה לנו. זה נקרא נתיב לא ידע עית. זה נתיב כזה, זה דרך כזאת שככל שאדם זוכה, זה יכול להיות אדם שכל היום בתורה, בקדושה אינסופית, והוא נמצא בדרך. למה? לא בזכות התורה, אלא בזכות התמימות והפשיטות. אבל מצד שני יכול להיות שאדם עובד כל היום, ובקושי יכול לעסוק, וגם הוא בעצם הולך ומוליך את הדרך של הגאולה. כי היסודות זה דווקא התמימות והפשיטות. האמונה הפשוטה, הדיבורים עם השם, הרצונות, ההתבודדות, ההתקשרות עם הצדיק, זה מה שמביא את כולנו לדרך הזאת. יהי רצון שנזכה לזה. רבותיי.